ידיו כדי להתפלל, אף על פי שאינו יודע עליהם שום לכלוך, ולא יברך. ואין לאל סימן צדיק בית ספי. אגב, אפילו עומד בלימודו, ייטול ידיו לתפילה. ואם אין לו מים מזומנים, אין צריך ליטול. זו הלכה שהרבה לא יודעים אותה. לפני מנחה ולפני ערבית, חייב ליטול ידיים. גם אם הידיים לכאורה נקיות, הנה, הידיים שלי עכשיו, נקיות, מה יש בזה? נקי. כל אחד מסתכל על הידיים שלו, נקי. אף על פי כן, יש חובת נטילה לפני תפילת מנחה ולפני ערבית. צריך זה חייב. זה לא ראוי ולא נכון, זה חייב. כך כותב הטור בשם ראשונים, וגם הבית יוסף פה במקום, מעריך בזה. יש שיטות בראשונים, שיטת הרמב״ם ועוד, שצריך גם לברך על הנטילה. כמו שאתה מברך בבוקר, גם במנחה וערבית צריך לברך, אשר קדישה מצוותה וציוונה, נטילה את ידיים. בית יוסף, לפחות באופן שידיו מלוכלכות, לפחות. בית יוסף מביא את השיטה הזאת פה ואומר, לא קיים אליי לך ככה. אלא נוטלים כן, מברכים לא. למה נוטלים? נוטלים, האם זה בכלי או לא בכלי, הקצות השולחון אומר, לא צריך בכלי. לשטוף בברז. לשטוף בברז זה מספיק, ככה הקצות השולחון כותב. האור לציון מחדש לא ככה. האור לציון מחדש צריך דווקא בכלי, זה חידוש גדול מאוד. האור לציון מחדש, הנטילה צריכה להיות בכלי. זה חידוש גדול מאוד. הפשטות היא כמו הקצות השולחן, שלא צריך בכלי. הרעיון שהידיים יהיו נקיות, נקיות. מה לי כלי, מה לי לא כלי. נקרא שיהיו נקיות. ליטול זה לא, לא. פעם בזמנם לא היה ברזים. כל שטיפה הייתה נטילה. כל שטיפה הייתה נטילה. לא ראיה בכלל. אם לא כתוב כלי, זה לא ראיה בכלל. הפרצה הזאת היא לא שהיו מוצאים פשוט את ה... כן, אבל זה לא המציאות, זה לא המציאות שהייתה. בקיצור, זה לא... ליטול זה לא משמעות של נטילה בכלי, בפירוש לא. ליטול זה לא משמעות של נטילה בכלי. אז זו דעת השולחן ערוך, שצריך ליטול כן ולא לברך. ליטול כן ולא לברך. אבל יש פה איזה דבר שהוא שונה מהנטילה, שאת יכולה להביא לי חלק, משלב ברוך חלק א'? יש פה? אה יופי, יישר כוח. תודה. יש הבדל, אבל יש לך שכר. כי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. הרווחת גם שלא הצעת וגם ש... תראה מזה איך הקדוש ברוך הוא שמה לך מצוות. לא, לא גנב לו את המצווה, כי הוא לא יצא להביא. הוא חסך לו שהוא לא צריך לתרוח. טוב. החידוש פה בסעיף, שאף על פי שידיים נקיות לא צריך שום, ואין להם שום לכלוך, איתו ולא יברך, אומר מרן, ואם אין לו מים מזומנים, אין צריך ליטול. בניגוד לנטילת ידיים שחרית, שאם אדם אין לו מים, צריך לחזר אחריהם, כמה, 4 מיל קדימה, דהיינו 72 דקות קדימה, לדרך שהוא בלאו הכי צריך ללכת, 18 דקות אחורה, ששם הוא בלאו הכי לא צריך ללכת. כך מרן פוסק בסימן צדיק ב', סעיף ד', צריך לרחוץ ידיו במים אם יש לו. ואם אין לו, צריך לחזור אחריהם עד פרסה. הנה, אתה רואה פה מרן כתב לרחוץ, ומדובר על שחרית. זה לא ראיה, רחיצה, נטילה, זה לא ראיה. ואם אין לו, צריך לחזור לכם עד פרסה. ואני אמין לי, כשהוא הולך בדרך, במים צים לפניו. אבל אם צריך לחזור לאחוריו למקום מים, עד מיל חוזר, יותר מיל אינו חוזר. ואם יתיירא שיעבור זמן התפילה, ינקה ידיו בצרור, באפר, או בכל מידי דמנקה. אז בשחרית... נדבר על זה. אז בשחרית, מה שמבואר כאן, שאם אדם אין לו מים לנטילת שחרית, צריך לטרוח. 72 דקות קדימה, כי אתה בלאו הכי הולך לדרך הזאת, בתנאי שלא עובר זמן תפילה, ו-18 דקות אחורה.
ששם אתה צריך לתרוח במיוחד ללכת. אבל מנחה וערבית זה לא ככה. מנחה וערבית, כיוון שהידיים לא מתונפות, זה נקרא סתיים ידיים. סתיים ידיים פירושו שאני הסחתי דעתי משבירת הידיים. יכול להיות שנגעתי באיזה מקום, גירדתי באיזה מקום וחוסה. זה נקרא סתם ידיים. סתם ידיים צריך ליטול, אבל אם אין לו מים מזומנים, אין צריך ליטול. היום, כל מקום שאתה נמצא, יש לך מים מזומנים. תצא שנייה החוצה, יש לך פה מים, יש לך פה ברזיות, למעלה, למטה. אבל אם אתה נמצא באיזה מקום שאין ברזיות, באיזה טיול או משהו ואין ברזיות, אז בכזה מצב אומרים לו, אתה לא צריך ליטול ידיים, כי הידיים שלך לא מתונפות. אבל אם הידיים מתונפות... מה זה מתונף? מה זה מתונף שהורה לכלוך על הידיים? לא. מה שהוא נגע במקומות רחוסים זה לא נקרא ידיים מתונפות. זה לא נקרא ידיים מתונפות, זה נקרא ידיים לא נקיות. אז בכזה מצב, אם אין לו מים מזומנים, מי דדה מנקה? מי דדה מנקה? זה לא כמו שיש אנשים עושים ככה. כאילו, מדפקים על הספר, לא. מידי דמנקה, משלב ברב בסימן ד' כותב, זה אצבע אצבע, מגבו, מתוכו, כל היד, זה נקרא מידי דמנקה. כמו נטילה, כן? עם בגד אתה יכול לעשות ככה, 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 ככה. אז אם אדם אין לו מים מזומנים, נטילת ידיים שבלך וערבית, והוא יודע שהוא גירת בגב, או נגע במקום זהה וכדומה, מידי דמנקה. אבל אם ידיים ממש מתונפות, לא? יש לכלוך על הידיים, לכלוך, מתונפות. אז בכזה מצב לא עוזר מידי דמנקה, אלא צריך דווקא לטרוח אחר מים, כמו שלמדו בסימן צדיק ב' סעיף ד', 4 מיל קדימה, 72 דקות, מיל אחורה, 18 דקות. במה? לירוק על הידיים. תלוי, אם זה קצת תינוף, כן, אם זה הרבה תינוף, לא. אם זה תינוף שנשאר, תלוי, תלוי בסוג התינוף, כן? בוץ, כן, חול לא. בוץ זה לכלוך. זה תפס ביד, לכלוך, אתה עושה ככה, זה בוץ. חול לא. מה? אז נהיה בוץ כבר, זה כבר בוץ. חול עם מים זה כבר נהיה בוץ. זה נקרא לכלוך, אבל לא תינוף. לא, שאתה חושב צריך לברך על איזה משהו. זה נקרא לכלוך, לא תינוף. רגע, עכשיו הוא צריך לברך, הוא יכול לברך, או שהוא צריך לנקות את הידיים, אז לברך. מה? הוא מתחיל לבקח, כי אמרתי לו שלא צריך לטול ידיים. תעשה ככה, זה טוב. לטול ידיים לא צריך, לנער את הידיים צריך, אבל אז הוא יכול לברך. זה לא תפילה. אם זה תפילה, צריך לטול. סתם ברכה. כן, זה מספיק נקי. להוריד את האבק זה מספיק נקי. עד שכל עוד לא יעבור זמן תפילה. לא צריך עד כדי כך להטריח אותו. לא, אבל במילא אני הולך בדרך. כן, אבל אתה הולך והולך והולך, אני רוצה להתפלל כבר. אתה כאילו תופס אותי, מה שנקרא. אני צריך לתפוס בן אדם יותר מדי. עושים בן אדם זמן מסוים, יותר מדי שאתה לתפוס בן אדם. אני רוצה להתפלל, מה עוד ועוד ועוד. אתה להתפלל. אבל אם לא עובר הזמן, מותר לו להמשיך כאילו לחפש, לא? מותר לו, כן. צריך לו. בשבת השני נפעים לך. מה זה קשור לפה? לא קשור לפה עכשיו. לא קשור לפה. תשאל אותי אחר כך. כי אם לא, אנחנו נגיע בסוף המבחים על במבה. נמשתה בו עקוף סבר ד' סעיף קטן ד', מדבר על תינוף באמצע הסעודה. תינוף הפוסל בנתינה הוא רק מצועה או זהה כלשהו, אפילו רק להגיע במקומות הפרוסים. אבל תינוף עפר וטיט בעלמא אינו פוסל הנתינה. מה ששאלת, תמלי. קוף סבר ד' סעיף קטן ד'. בוץ זה יותר מטיט. טיט זה דבר שאתה מוריד אותו ככה, יורד. בוץ זה יותר... אבל עפר, עפר לא, לא פוסל את הנתינה. טוב. אז מה למדנו? מנחה וערבית צריך ליטול ידיים מספיק בברז. מי שרוצה להחמיר בכלי תבוא לו ברכה. אם אין מים מצויים, לא צריך ליטול. אם יש לו חשש שהוא נגע במקומות הפרוסים, מידי דמנקה. אם לא, גם זה לא צריך. אם הידיים ממש מתונפים, אז צריך לחזור אחר המים כמו בתפילת שחרית.
עכשיו, מתי אנחנו אומרים שצריך לחזור אחר המים? כשידיו מתונפות במלחה וערבית או בשחרית, דווקא אם לא יעבור זמן תפילה. זה קראנו בשולחן ערוך מקודם, נכון? אם יעבור זמן תפילה, אז מה אומרים לו? מי דדי מנקה? אבל מה הדין אם לא יעבור זמן תפילה, אבל הוא יפסיד את המניין? יש פה מניין. הידיו מתונפות במלחה וערבית או בשחרית, שאמרנו שצריך לחזור בכל, לחפש אחר מים בכל מצב, כן? כי הידיים קוקה מהשינה, הידיים שלו מלוכלכות. יש לו רוח רע גם. אבל הוא אומר לך, תשמע, עד שאני אחפש, תגיד עוד 10 דקות אני אצא מים, אבל כבר לא יהיה לי מניין. לא יהיה לי מניין. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן כ', אם במקום שיש 10 שמתפללים, ואם יחזור אחר מים יעבור זמן תפילת הציבור, כתב הבך, דאף שיש לו שהות, אין צריך לחזור ולהקים מדי מנקה. אין לי תפילה בציבור. מי דדי מנקה מספיק? מי דדי מנקה מספיק? זה לא כן. כי פה זה דין בלכתחילה של התפילה. עכשיו אני אגיד לכם, נפקא מינה יותר רצינית. נפקא מינה יותר רצינית. אדם אוחז לפני תפילת מלכה. התחילו כבר, שרש בביתך, כבר התחילו קדיש. אומר, עד שאני אלך איתו ואני אחזור, כבר התחילו תפילת עמידה. עד שאני אלך איתו ואחזור, תפילת עמידה. צריך בשביל זה ללכת איתו, לא, לא. זה מאוד מצוי. כן? עד שאני אלך איתו ואחזור, התחילו תפילת עמידה. או ערבית. עד שאני אלך ליטול ויחזור, גם אני אפסיד ברכו, וגם יתחילו תפילת ערבית, ואני אתחיל אחריהם, ואז אני גם אתחיל עמידה אחריהם. צריך או לא צריך? תשובה לא צריך. למה? כי תפילת עמידה לכתחילה זה לעמוד ביחד עם הציבור 18. תפילת עמידה לכתחילה, מה זה תפילה בציבור? כותב הפרי מגדים, הביא אותה משנה ברורה בסימן סמ"ו, סעיף קטן ע"ה. מה זה תפילה בציבור? שעומדים ביחד 10 להתפלל. אם הציבור התחיל את התפילה ואתה מתחיל אחריהם, זה גם עכשיו תפילה בציבור, כי אתה מתחיל להתפלל כשיש 10 מתפללים. אבל זה לא הדרגה הראשונה של תפילה בציבור. אז לכן, אם על ידי שאתה תלך ליטול ידיים למלחה וערבית, כן? אם על ידי שתלך איתו למלחה וערבית הידיים באופן שהידיים לא מתונפות, אתה תתחיל לא ביחד עם הציבור, אל תלך. אבל אם הידיים מתונפות, ועל ידי שאני אלך איתו, אני לא אפשר תפילה בציבור, רק אני לא אתחיל לדבר ביחד, אני אתחיל דקה אחרי, תלך. כי פה הידיים מתונפות, זה חובה יותר גדולה שהתריכו אפילו לחזור אחר המים, 4 מיל קדימה מיל אחורה. אז בשביל זה אפשר להפסיד את הדרגה הראשונה של תפילה בציבור. אבל בשביל מה שמרן כותב, שאם אין לו מים מזוינים אין צריך ליטול, זאת אומרת שזה לא כזה חמור, בשביל זה לא צריך להפסיד את הדרגה של תפילה בציבור. הבנתם? ברור? והוא יפסיד לגמרי את המניין, זה המשנה ברורה מדי דמנקי. להפסיד המינים, אתה יכול עכשיו להפסיק בין גל ישראל לאשכבנו, לענות המינים, להמשיך. לענות המינים אתה חייב לענות, זו לא שאלה בכלל. אתה חייב להפסיק ולענות, כי זה המניין שלך. לגבי להתפלל טיפה בזריזות, השאלה כמה זה טיפה. אם זה טיפה בזריזות שלא מפסיד לך מאוד את הכוונה, כן. אבל אם זה מבלבל אותך, לא. לך לפי הסדר שלך. אם אני לפי אשכבנו, אני חייב לעצור להגיד את המינים של הקדיש לפני המילה. בסדר? מה הדין אם אדם באמצע התפילה לא יתלכלכו לו הידיים, אלא נזכר שגירד בגב לפני תחילת התפילה. יותר מצוי. יכול להיות מה שאתה אומר, שבאמצע התפילה הוא כזה שקוע בדברים אחרים, שהוא גירד בגב באמצע עמידה. באמצע עמידה מגרד בגב, גרד. באמצע עמידה. פתאום הוא תופס את עצמו, אני באמצע עמידה. באמצע עמידה. עדיין יש לי מוכרחות עכשיו, מה עושים? אז יש לזה התייחסות בשולחן ערוך בסימן צדיק ב'. סימן צדיק ב', סעיף ו'. העומד בתפילה ונזכר שנגע במקום מתונף. מה זה ונזכר? נזכר שהוא נגע לפני התפילה במקום מתונף, לא באמצע תפילה. או אותו רעיון, כן? די בניקיון עפר או צרורות או מחכה חדיו בקוטל. תראה מה עושים בדיני מלאכה, בעפר.
עפר ומים זה סבון. במה עושים את זה למנקה? בעפר. שאלת על עפר? בעפר עושים את זה למנקה. זה הכי קלטינו. כן, אבל פה מרן לא אמר עפר ומים. עפר. איך אנשי לא מצוין? כן, הוא מדבר אדם באמצע עמידה, אומר, אין לו, באמצע עמידה, מה יעשה? הוא יכול לעקור רגב ללכת לברז. הוא אמר, לא, יש לך פה לידך חול? פעם לא היה רצוף, מה רצוף? פעם התכופפתי, פעם הרים חול. זורק. היום בבגדים. בספדר, בחליפה, בטלית. עושה זה ככה, מנקה. מנקה ככה, אצבע אצבע, גם הבגדים אפשר, לכן למה? גם הבגדים אפשר, רן כתב. דבר אולי יותר זמין. של מה? שיראה לך בברז אם אתה לא יודע. פה מדובר באמצע תפילת עמידה, הוא לא יכול ללכת. באמצע פסוקי זמרה, קריאת שמע, לך לברז, אתה לא יודע, תחזור. אז המשלב בורא עונה על זה בסימן ס"ו סעיף קטן למדי. הוא אומר, הקדמה מועטת שלא ניכרת, כמו שהוא מתחיל השם שפתיי תפתח לפני שהם מתחילים, משפט אחד זה לא מפריע. הוא אומר, אבל אם הוא עומד בצור ישראל וגואלו, צור ישראל וגואלו, אצל האשכנזים אומרים לפני זה, צור ישראל וגואלו, זה ארבע משפטים. צור ישראל וגואלו, מי כמוך זה, ארבע משפטים, שם הוא עומד. והם מתחילים את העמידה, ואחר כך הוא אומר את ארבע המשפטים ומתחיל, הוא אומר, זה כבר לא תפילה בציבור. זה לא כבר הדרגה הראשונה של תפילה בציבור. משפט אחד, כן, ארבע משפטים לא. לא מה שכתוב שם. ברור? טוב, עכשיו יש פה הלכה מאוד מעניינת ברמה. הרמ"א כותב, ואפילו עומד מלימודו איתו לידיו לתפילה. מה זה אפילו עומד מלימודו איתו לידיו לתפילה? מה החידוש? פשיטה. אומר רב שער הציון בעוד כ"ף ג', הכוונה היא שהוא, לפני שהוא התחיל ללמוד, עשה צרכה ונטל ידיים. היה בשירותים ושטף ידיים, היה בשלו נקיות. ואז הוא התחיל ללמוד. שעה, שעתיים. עכשיו הוא בא להתפלל, אתה חייב איתו לידיים. למה? לפני הלימוד, נטלתי ידיים. בלימוד, מסתם מה שהידיים שלי שמורות. אז למה אני צריך איתו עכשיו? חוששים שמא בזמן הלימוד נגעת במקומות המכוסים. אף על פי שלכתחילה צריך להיזהר לא לגעת במקומות המכוסים. אבל אם קרה שאדם באמצע הלימוד נגע במקום מכוסה, מעיקר הדין, לא חייב ליטול ידיים, אלא מספיק מידי דמנקה, כפי שהוא כתב במשנה ברורה בסימן צדיק ב' סעיף קטן כ"ט, שלתורה ולברכות מספיק מידי דמנקה אפילו שיש לו מים, אבל התפילה זה לא מספיק. ולכן אמרו לך, זה שאתה באמצע הלימוד, זה לא פותר אותך מנטילה. לפי זה יוצא חידוש עצום. אני מתפלל מנחה, נגיד יש פה מנחה בשעה 13:15 דוגמה. כן? אני בשעה 12:45 יצאתי להתפלות, חזרתי, שטפתי ידיים. והלכתי, המשכתי ללמוד. מכיוון שלא נטלתי לשם התפילה, לשם הלימוד, אלא לשם היציאה מהשירותים, אז צריך כעת, לפני התפילה, לחזור וליטול שוב פעם ידיים. החידוש היותר חזק שיש פה, שהמשנה ברורה בסעיף קטן י"ט בביא את המגן אברהם, מה הדין אם הוא נוטל ידיו לאכילה? הוא, נגיד, סעודה שלישית בשבת, נטל ידיים לאכילה. נטל ידיים לאכילה, ידיים נקיות, נכון? יופי. בסעודה הוא לא נוגע במקומות המכוסים. כי אם הוא גם במקומות המכוסים בסעודה, מה יהיה דינו? שיצטרך לטול עוד פעם, נכון? באוכל ידיים צריך לחוף, לא? במה? באוכל.
נגיד באופן שלא תלכלך לו ידיים. מקום המחוסים הוא לא נגע. כי אם הוא הגע במקום המחוסים, הוא צריך לטול ידיים עוד פעם. לכלוך של אוכל קצת זה לא משהו שפוסל את הידיים, כן? לא מזוהם, זה לא טינוף. אז בוודאי שבאמצע הסעודה הוא לא, הוא לא נגע במקום המחוסים. עכשיו הוא בא, אחרי הסעודה שלישית, מה, מוכנים תפילת ערבית? תטול ידיים. למה? בשלם מים נטלתי לפניכם, והמשכתי ללמוד. אז אתה יכול להגיד, אולי באמצע הלימוד הגעת במקומות המחוסים שלתורה מספיק מדד בנקה ולתפילה צריך נטילה. כן? אבל עד כמה שמה שנגעתי במקומות המחוסים, עד כמה שאין חשש שנגעתי במקומות המחוסים, כי אני באמצע סעודה, ובאמצע סעודה ודאי שאני מקפיד לא לגעת, כי אם אני אגיע אני צריך לטולות במדיים, אז למה? למה פה אתה מצריך אותי? זה באמת הביאור לך מתקשה למגן אברהם. אבל למעשה הוא פוסק את המגן אברהם. ולמה? כי יש דין ליטול לשם תפילה. כבוד התפילה, לשטוף את הידיים לשם תפילה. אז זה לא יעזור ששטפת לסעודה, זה לא יעזור ששטפת באמצע הלימוד. לא שטפת לתפילה, זה מה שאומר בסעיף קטן יוטט. ואפילו נותן ידיו לאכילה, ואחר ולא יסיח דעתו, צריך נטילת תפילה. שאין נטילתו לאכילה או לא לתפילה. אבל נטילת שחרית של האטלה כשקם מטלתו ולא יוציא הרדתו לא לתפילה, כי זה הנטילה בשביל תפילה. אומר רב שלמה זלמן אוירבך, אבל אם כשאני נוטה לסעודה, או באמצע הלימוד שיצאתי להתפלות, אני מכוון גם לשם התפילה, זה בסדר. לכן, אם אדם יוצא להתפלות בשעה 12, ויש לו תפילה בשעה 1, מה נגיד לו? תכוון גם לשם תפילה. שעה, אני באמצע לימוד. אני באמצע לימוד, אני לא עובד. אני באמצע לימוד, אני לא עובד. מה? אומרים לו, אל תסיח את הדעת. אם הוא אומר, הסחתי את הדעת, אולי גרעתי אולי, זה צריך לתנות פעם. אני אומר לך, לא הסחתי את הדעת. לא הסחתי את הדעת, אני באמצע לימוד רק לומד, לא מגרד באף מקום, זה בסדר. מתי זה נפקים לנו פה בישיבה? בקיץ. בקיץ אנחנו עושים פה את השיעור, ואז ראש הישיבה מגיע ומיד נכנסים לערבית. אז תמיד אני רגיל לומר להם, לבחורים, ליטול לפני השיעור ולכוון לשם תפילת ערבית, כי ללכת ליטול וזה, אתה כבר מפסיד קדיש, מפסיד ברכו. ליטול לפני השיעור ולכוון לשם תפילת ערבית. אם צריך. לא צריך להתאמץ. רק אם אתה מרגיש שאתה צריך. אז אם אתה מתפנה לפני השיעור, מסתם מה שברוב הפעמים לא תצטרך עוד פעם במהלך השיעור לפני התפילה. מה זה לבדוק את עצמו? מה? לפי בן אדם, אתה יודע, מרגיש צריך ולא צריך כזה. לא סגור על עצמו, מה שנקרא. לבדוק את עצמו. לפי בן אדם, אני לא צריך, מה? לא צריך. לא צריך, מה אתה רוצה בני? כמו פאטר שלא לחוץ. אה? לא, זה בדיעבד, זה לא הולך התחילה. אתה לא עמוד איתך. אה, פתאום, זה חלילה. אבל כשיש לו יודע שהוא לחוץ. לא, אם אדם צריך להתפנות, הוא אומר לך, אני יכול 24 שעות להתאפק עכשיו. אסור לא להתפנות, לך התחילה. אתה יכול לעמוד תפילה? אה, פתאום. 24 שעות להתפנות. אה, פתאום. וואו, זה סימן צדיק בית, נו. היה צריך להיקבע ועד להתפלל. ואם התפלל תפילתו, דויון, צריך לחזור להתפלל. ואני מידי שאני לא יכול לעמוד שיעור פרסה. אבל אם יכול לעמוד שיעור פרסה, יצא בדיעבד, אבל לכתחילה לא התפלל. בדיעבד. מדברים לכתחילה, מדברים. הרב, גם אני מתוק עצמו, אבל המחלה אמרת לי שיפספס את הציבור. אם לא. אם יש לו שתי אפשרויות, או להתפלל באופן שהוא יכול להתאפק 72 דקות, בציבור, או ביחידות, בלי שהוא צריך להתפנות, עדיף יחידות. כי זה רק דיעבד. זה המשתברה שמה. ואפילו אם על ידי שינקה את עצמו לא יוכל להתפלל עם הציבור, אפילו הכי טוב יותר שיתפלל בגוף נקי. אבל אם הוא רואה שעל ידי שיבדוק יעבור זמן תפילה לגמרי, יבדוק הכוונה שהוא יתפנה, אז כן מגן אברהם מתפלל שיכול, אם יכול לעמוד שיעור בראשה וחומש. אבל לא על הבדיקה. רק אם הוא ממש צריך להתפנות. במה? היום שערות הראש נקיים. אז לא יודעים כמו שהיה. לא כמו שהיה. הפעם השיער היה מלוכלך. הראש בחוץ היה מלוכלך, בפנים היה נקי. היום זה הפוך. ככה רב אלישיב אמר. פעם,
מגרדים בשורות הראש, היה צריך נטילה. כי הראש בחוץ היה מלוכלך, בפנים היה נקי. היום זה הפוך. למה? כי אנשים אין להם מקלחת בבית, צריכים ללכת לקצה של העיירה. היו הולכים פעם בשבוע, מתקלחים, מה? היום אנשים פעמיים ביום מתקלחים. עושים ג'ל, עושים כל מיני שטויות וזה. זה הרבה מגרדים, זה לא... אה? כן, אם אדם יודע שהוא לא תקלח הרבה זמן, זה נחנמי. כשאדם גרד, יתפוס לו ידיים. גם מתחת לכיפה? אז זה נחנמי. אבל אם אדם שסר, גם מתחת לכיפה. גם מתחת לכיפה, שוב פעם, תלוי מדי הוא תקלח. אם הוא הלך והזיע, כן, אנחנו... תלוי במציאות, כן. היום בימינו... לא, לפני התפילה צריך, כי... בכללי, נגיד באמצע לימוד או באמצע... לא צריך אפילו מידי דמנקים באמצע לימוד מגרד בראש. לא. אם אלא אם כן, אלא אם כן, הוא יודע שהוא מאוד מזיע. אם הוא מגרד מתחת לכיפה, מגרד מתחת לכיפה, זה כן. נוגע, נוגע מתחת לכיפה, אבל אם גרד מתחת לכיפה, זה כבר הצטברות של זה היה שם. כמה מקומות המחוסים. אבל בחוץ אפילו מגרד. אה? עכשיו, מתחת לכיפה יש את... בגלל שזה מקום מחוסה, אז יש הצטברות. אה? מה לי פה, מה לי פה? בגלל שמתחת לכיפה... יש יותר הצטברות, לא, אתה, לא, לא דיברתי על הנגיע, על גירוד. גירוד, אתה עושה נושא, תגרד פה ותגרד מתחת לכיפה ותראה, יצא לך טיפה... אתה תראה שיש לך טיפה שמלונית כזאת, אבל מה שאלה אומר שאתה נוטל לשם שניים, גם לשם לימוד, אז הוא שם לימוד. נוטל לא גם לשם לימוד, הוא יוצא מהשירותים. כן, יוצא מהשירותים. נוטל לשם שירותים ושם תפילה, סעודה, סעודה ושם תפילה, אז בסדר, זה בסדר. הוא שומר את ידיו, כי הוא אומר, אני שומע, אני עכשיו מקפיד. אני מקפיד עכשיו. אבל הוא סתם שומר ידיו? בסתם שומר ידיו? לא. בסתם לא אמר, הוא לא שומר ידיו, אבל אם הוא מקפיד, הוא שומר ידיו, כן? כן, לא, אבל הרב אומר קודם כאילו סברה בלימוד, שצריך להגיד בחמת שבלימוד, כאילו אם הוא נוגע במקומות המחוסים, זה... כאילו אם נוגע במקומות המחוסים, מספיק מידי דמנק, כי תפילה זה לא מספיק. אז זה הכל בסתמה. תגיד מצד שצריך כל שם תפילה. אה, כי זה המהלך של הביאור לך, בהתחלה לא רצה להגיד שזה הסברה. ולפי זה, אם הוא נתן לסעודה, אז לא צריך לטול לתפילה. אז הוא אומר, במגן המורה כתוב לא ככה. אז באמת כבר לא צריך להגיע לסברה הראשונה. זה הסברה, לשם תפילה. עכשיו, מה הדין אם אדם נטע לשם שחרית? ועכשיו הוא נמצא בבית הכנסת, עושים מחירות וזה, כמו פה בישיבה, זה 20 דקות בנורא עושים מחירות. רבע שעה, לא יודע כמה זמן, ואחר כך תפילת מוסף. בשבת? בראש שנה, כן. בראש שנה. בשבת רגעית? כן, בשבת רגעית זה בחירות קצרות. אז אני שואל, האם צריך נטילה או לא? האם צריך נטילה או לא? כותב המשנה ברורה בסעיף קטן, אם תחילת שלא צריך. למה? ועל יורה כתב, דקו זמן שבאמת נדרש בין הסתם אין כאן נסך הדת וכן המנהג. מגן אברהם כתב... זה היה מגן אברהם, תמשיך, תמשיך, תמשיך. ואני ארבע כתב שלו. תמשיך, תמשיך. סתם אין כנס לחדת וכן למנהג. המגן אברהם אומר, צריך שידע שהוא לא שיח דעתו. אומר המגן ארבע, מסתם שהוא לא שיח דעתו. עדיין בתוך הבית הכנסת לא שיח דעתו. אז לכן נדע שנטל מנחה ואחר כך ערבית בבית הכנסת, אפילו שבינתיים לומדים שם, כיוון שהוא בבית הכנסת, לא יסיח דעתו. מה הדין אם אדם נטל מנחה ויצא החוצה? לחמש דקות וחזר לערבית. כל זמן שהוא בתוך בית המדרש, מה אמרנו? סתם לא יסיח דעתו. מה הדין אם הוא יצא החוצה וחזר? מה הדין בכזה מצב? אומר המשנה ברורה סעיף קטן תזיין. ואם נטל אדם בתפילת המנחה ולא יסיח דעתו משמירתם, אין צריך אותו לדעת תפילת ערבית, בסתמה צריך אותו. אבל אם הוא אומר לך, תשמע, לא הסחתי דעתי. לא הסחתי דעתי, לא צריך לתפילת ערבית. מה זה נקרא לא הסחתי דעתי? מה החזון איש, שאם תבוא לגרד באיזה מקום מחוזה, אתה תתפוס לעצמך. לא, אני עכשיו עדיין בנטילה. אם תבוא לגעת בגב, אתה תתפוס לעצמך. תבוא לגעת בנעל, תתפוס לעצמך. לא, אני צריך לפעל ערבית. זה מסקנת ההלכה. נטל ללימוד, צריך לתפילה. נטל לסעודה, צריך לתפילה.
נטה למנחה והתפעל ערבית בתוך הבית מדרש, או שאחרי זה מוסף, לא צריך. נטה למנחה ויצא וחזר לערבית, אם לא שיח דעתו, לא צריך. שיח דעתו, צריך. נטה לסעודה או לשירותים וכיוון גם לשם תפילה, לא צריך לטעון. מתנה. צורך תפילה. סיגר זה לא צריך דעת לו. הרב, האדם שצריך לטעול ידיים, הוא נגע ביד של מישהו אחר. אותו אדם שהוא נגע בו, מה צריך לטעול ידיים? נגע ביד של מישהו אחר, מה צריך לטעול ידיים? אם נטלת ידיים משם מלכה ועכשיו מישהו נגע בך, אתה לא צריך לטעול עוד פעם. רק בבוקר, רק בבוקר. הרוח רעה של הבוקר, נטלת מישהו, אתה צריך לטעול. אבל בזה לא צריך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא.